טוב, אז זה המשך הסרטון משבוע שעבר. למעלה יופיע לינק תזכורת לפרק הקודם, אבל תצפו בו אחרי שתראו את הסרטון הזה. הפרק הקודם מסתיים בשלושה תנים על עצים, כמה רגעים אחרי מבול שתפס אותי. צולם במהלך חודש מאי. טוב, אז בהמשך הבוקר נתקלתי בעוד כמה תנים על הדרך. וכמובן, כלב משוחרר שרדף אחריהם. העיקר שתלו שילוט הסברה על כלבים ותנים ברחבי הפארק. אבל מה שהכי שימח אותי היה לראות זעבן. זה מצחיק, אבל אני זוכרת שיום לפני כן חלמתי חלום שאני רואה שלושה זעבנים במיקום מאוד ספציפי בפארק. למחרת הלכתי לשם במציאות, ולשמחתי באמת ראיתי שם זעבנים, ממש ליד אותו עץ שהופיע לי בחלום. וזאת התמונה שצילמתי במציאות. חלום ומציאות, תמיד כיף לראות אותם. ואני אצטט מה כתבתי אצלי בפייסבוק באותו יום שפרסמתי את אחת התמונות. לא יודעת איך עבר עליכם הבוקר הזה, אבל אני צילמתי זעבן. הבולבול הממושקף הזה הציק לו, אבל מסתבר שהזעבן הזה לא פרייר בכלל. ויום למחרת, נתקלתי בלהקה שאכלה משהו מהאדמה, כל אחד בתורו. זה מעניין מאוד לראות את ההיררכיה ביניהם. בהמשך פגשתי את איתן ועוד כמה תנים. אני הכי אוהבת שהם נרדמים לידי. וחלק האחרון צולם כשבועיים לאחר מכן. תוכלו לראות בו בעצמכם מה אני רואה יום יום, ונראה אם תצליחו לזהות את איתן מבין כל התנים שראיתי. וסוף הסרטון מתחבר להתחלה של הפרק הקודם. למעלה שוב יופיע הלינק לתזכורת.
שותה מימי הירקון. איתן. שתי הנקבות רבות. שלושת המוסקיטרים שצילמתי אותם בתקופה של החיזור, שניים מהם בהזדווגות שנתקעו אחר כך, לא הצליחו להשתחרר. הנה הם. טוב, זוכרים שבפרק הקודם צילמתי שני אפרוחי ברכייה עם האמא? אז מספר שבועות לאחר מכן, אז זה מה שתפסתי באותו המקום,